ירושלים שלי היא הקור הצורב של המשוריינים השרופים בצד הדרך, והיא פניהם האפורים של רעי הלוחמים, שמעל גופם המת נשבעתי להקדיש את חיי עד יומי האחרון לשלומה ולביטחונה של מדינת ישראל. ממטולה עד הנגב, מן הים עד המדבר, כל בחור וטוב לנשק, כל בחור... יש לך צמרמורת בגוף בגלל שאתה מרגיש שכאילו שזה משהו של המדינה שלך, זה קשור אליך, קשור ללאום שלך, קשור לכבוד, שיש לך כבוד למדינה, שיש לך כבוד לעצמך. כל השירים האלה יש להם גם מילים נורא מרגשות, וכשאני שומע את המילים ואת הקטעי משחק, הם נורא קישרו אותי אישית בכלל, כאילו גם אני רוצה לעבור את זה, וכאילו גם אני רוצה לחזור בפעם, לבוא אבל גם לחזור לעכשיו. ההצגה הייתה מאוד מרגשת, וגם בכמה קטעים היא הייתה גם מאוד עצובה. הרבה ילדים גם בחרו. אם הייתי שומעת את השירים האלה ברדיו, ביום לפני שראיתי את ההצגה, אז אני חושבת שהייתי פשוט מעבירה תחנה. אבל אחרי ההצגה התחלתי להבין מה המשמעות של המילים בשיר, את התוכן של השיר, ואת המסר שהוא אמור להעביר. צידי הדרך מוטלים מתינו, שלד הברזל שותק כמו ראי. בצידי הדרך מוטלים מתינו. מה זה מתינו? זה החברים שלנו, זה מי שהיה איתי בקורסים מהכנה, ומה זה לא יהיה, מי שלחם איתי בטנק, והוא מת, והוא פה בצד הדרך. זה לא נקלט, כאילו, ובעצם אתה חושב, וואלה, זה אנחנו עוד, כאילו, זה הגיל שלנו, זה אנחנו. כן. ההצגה מאוד חיזקה בי את ההבנה שבעצם המלחמה שלנו על הקיום שלנו, מלחמת השחרור מ-48, מקום המדינה, בעצם לא נגמרה. אחרי שאתה רואה דבר כזה, אתה חושב לעצמך פעמיים ואתה אומר שבאמת צריך להילחם על המדינה ואין, תרום מעצמנו. הדור של היום, לא אדישים, לא מושיטים יד, הם חושבים רק על עצמם. מסיבות, מועדונים, כל מיני בלגנים, לא רוצים להתגייס לקרבי. גם אני לפני הופעה חשבתי שגם אני לא רוצה למות למען המדינה. אני רואה שצריכים, כל אחד נותן תורם את החלק שלו. המחזמר היה מדהים, פשוט מאוד, אני הבנתי ממנו הרבה דברים שלא ידעתי, והוא גם נתן לי מוטיבציה בתור מתגייס לעתיד, שאני צריך ללכת להתגייס במקומות הכי קרביים שיש, רק בשביל להגן על המדינה שלי. מה כל ענות אני שומעת, כל שופר וכל תופים, כל שנבקש לו יהיה. היום הטקסטים פה זה יותר על כל מיני שטויות של בני נוער והכל. פעם זה היה על ארץ ישראל. אני בקושי יכולתי לקום, הלב שלי עובד טורים. מאוד מאוד מצא חן בעינינו. מומלץ לכולם. זה כאילו מראה שמה שעשו בשבילנו, כאילו העתיד שלנו תלו רק בהם. אם הם לא יוצאים למלחמות, אם אנשים לא היו נהרגים, אם לא היו לוקחים את כל ה-100% סיכונים, לא הייתה לנו מדינה. אני חושב שזה מרגש מאוד, מאוד מאוד מאוד. אני כבר בפעם השנייה פה, ומתכוון לבוא גם בפעם השלישית. זה כיף שאתה יודע שאתה הולך לאנשהו, ויש אנשים שדואגים לך שמסביבך, יש לך על מי להיות ועל מי לסמוך, כי הרי שם היו כולם משפחה. והיום זה משהו שונה, אתה לא מכיר אף אחד. ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה, בצער רב וביגון עמוק, על מותו של יצחק רבין. אהבה דשת בדם